של החלק הראשון של ספר מורה נבוכים. אולם, נשאר לנו נקודה קטנה שלא הספקנו להביא אותה בפרק י"ג. אז מה שנעשה היום זה סוף פרק י"ג, י"ד ופ"ו. אז יש פה פנים חדשות, אז אני שוב חייב לעשות איזושהי הקדמה על... כדי להבין מה קורה פה. אז אתם ודאי יודעים שמורה נבוכים זה ספר אמונה מאוד יסודי ומאוד בסיסי של רבנו משה בן מימון. זה הספר האחרון שכתב בחייו, זה לא היה קרוב למותו, אבל בצעירותו הוא כתב פירוש של המשניות, אחר כך את הספר החשוב יד החזקה, ואחר כך את הספר מורה נבוכים. זה לא שהוא חיכה סוף את החלק הזה כדי לטפל באמונה. הפירוש המשניות שכתב בגיל צעיר מאוד, יש המון המון פרקים אמוניים עם יסודות האמונה, גם ספר יד החזקה. יש פרקים שלמים, פרקים שלמים שעוסקים באמונה, אבל לא בצורה שלמה ומושלמת כמו במורה נבוכים. וזה הספר בפנינו, הוא ספר ש... הרבה פולמוס עליו, הרבה ויכוחים עליו, הרבה פירושים עליו, מקצה לקצה, אלה שמאמינים, אלה שלא מאמינים, בני ברית, שאינו בנימה. הרמב״ם יש לו חשיבות עצומה בעיצוב נכון של אמונת ישראל. זאת אומרת, הוא מנע שהיהדות תהיה לא הגיונית, כל מיני אמונות תפלות. אבל בנוסף, אבל הדברים הם ודאי לא, זה לא תמיד קל. עכשיו, מורה נבוכים יש שלושה חלקים. כשהחלק הראשון עוסק בעיקר בבעיית ההגשמה, ובחלק השני בבעיית הנבואה, ובחלק השלישי בבעיית ההשגחה. זה ודאי, איך אומרים, זה תמצית, מה שאני אומר פה, אבל בקווים מאוד גדולים. ‫בחלק ב' יש לנו פרק ג' ‫יש לנו טעמי המצוות וכו'. ‫עכשיו, בעיית ההגשמה, ‫על ידי בעיית ההגשמה, ‫או על ידי גם כל הספר הזה, ‫יש גם פירוש של התורה. ‫זאת אומרת, כשאתה מסביר מילים ‫שנראים שהקדוש ברוך הוא בן אדם, ‫אתה מסביר את הפסוק ‫ואתה נותן לו משמעות. ‫ולכן יש כאן... פירוש על התורה, ואנחנו נראה היום פירוש על כמה פסוקים מאוד חשובים, מאוד יסודיים של התורה בשיעור שלנו היום, בעזרת השם. עכשיו, אנחנו אמרנו שבנוסף לבעיית ההגשמה, שהיא לכאורה בצורה מפורשת הסיבה של החגים האלה, הפירוש של הפסוקים שנובעת ישירות מה... בעיה של הגשמה, אתה מסביר את הפסוקים, אז אתה נותן פה ביור, יש הסתכלות מאוד מאוד עמוקה על מהו אדם ומהו היחס בין אדם לאלוקים. וכבר אמרתי לכם בשיעורים קודמים שבחלק הזה של הספר, הרי כבר מפרק הראשון, אתה רואה שהספר הזה הוא אנטי פילוסופי. כי הפילוסופים הם מדברים על אל, אבל אל שלא, שאין לו קשר עם הבריאה ועם היצורים שלו. וגם בפרקים שנלמד היום, עוד נמשיך ולראות עד כמה ההסתכלות הזאת היא בטעות יסודה והיא שקרית לגמרי. הרמב״ם לא פילוסוף, והיסוד שלו זה אמוני, והיסוד שלו הוא אמונה, אלא, כמו שכתב בהקדמה שלו, לפעמים אנשים נבוכים, הם קוראים את התורה, הם גם חכמים ולומדים מדעים או פילוסופיה, כל מיני דברים, ונראים שהדברים סותרים זה את זה, ואז אתה צריך למצוא פתרון לבעיות האלה, וזה, גם בזה עוסק הרמב״ם בספר קדוש זה. אנחנו ראינו בשיעור הקודם את המילה עמידה. זה היה פרק הפרקים שראינו
היו שלושה פרקים, אבל יש פה פסוק בסוף שלא הסברנו. אז כשהסביר מה הייתה אצל צ'מילה עמידה אצל השם, פירושו משהו יציב ומשהו שלא משתנה, משהו קבוע. אז כשפסוק אומרת וצדקתו עומדת לעד, הכוונה שזה לנצח, זה לא משהו שמשתנה. ועמדו רגליו היום ההוא על הר הזיתים, אז בוא, אנחנו לא נסביר את זה עוד פעם, כי זה באמת, זה היה פסוק מאוד מאוד מורכב, אבל אנחנו נבוא על שני הפסוקים האחרונים שהוא מביא. ובצורה מאוד מוזרה, הוא לא מביא פסוקים שהמילה עמידה כתובה ביחס להשם. מה שעושה בכל פרק, לוקח מילה, אומר מה הפירוש, כמו המילה ישיבה, אדם יושב, יושב על כיסא, אחר כך יש פה עוד משמעויות נוספות, וכשכתוב בפסוק יושב על חוג הארץ, על ידי הקודש ברוך הוא, צריך להבין מה המשמעות של המילה אז. ותמיד זה נגמר בדרך כלל, לא תמיד, לא נגמר בדרך כלל על המילים האלה בקשר לשם יתברך. אחרי בפרק יודעים, אחרי שהוא טיפל במילים הקשורים בשם יתברך, הוא מטפל בשני פסוקים, ולא מביא אותם בסדר שהם כתובים בתורה, בסדר הפוך, בספר הדברים שמדברים על המילה עמידה לגבי משה רבינו. אז אנחנו ניקח את החומש, נראה את הפסוקים האלה. ‫בשבת ההתחנן. ‫אז הוא מביא, קודם כל, ‫אז בשבת ההתחנן יש לנו מתן תורה. ‫אז הוא מביא את המילה עמידה ‫לגבי משה רבינו. ‫המילה הזאת כתובה פעם אחת ‫לפני מתן תורה, ‫אחרי שמספחים על מתן תורה, ‫ופעם אחת אחרי שמספחים על מתן תורה. ‫הוא מביא, קודם כל, ‫הביא לפי הסדר שלו, הוא מביא את הפסוק אחרי מתן תורה, אחרי עשרת הדיברות. כתוב בפסוק כ"ח, ואתה פה עמוד ימימתי, ואדם הולך את כל המצווה והחוקים המשפטים אשר תלמדם, ועשו בארץ אשר אנוכי נושא נותן להם לרשתה. קדוש ברוך הוא אומר לאברהם ומשה רבינו, ואתה פה עמוד ימימתי. מה הפירוש ואתה פה עמוד ימימתי? הלא, אתה לא יכול לעמוד על יד השם. יש כן איזשהו בעיה של הגשמה בגלל המילה עמדי, אבל לא בצורה ישירות. ובתחילת הפרק, בדיוק לפני מתן תורה, הפסוק אומר, אנוכי עומד בין השם וביניכם. זה משה רבינו שאומר, אנוכי עומד בין השם וביניכם, בעת ההיא להגיד לכם את דבר השם. מה אנחנו מבינים, אנוכי עומד בין השם וביניכם? כולנו מבינים, זה לא שיש השם פה, נזכן פה, והוא עומד ביניהם. אלא שהוא האינטרמדיאל, הוא המתווך, בדיוק, זה המילה שחיפשתי. הוא המתווך, אני המתווך, ואתם לא מסוגלים לשמוע את השם ישירו, אני המתווך ביניכם ובין השם. יפה, זה פירוש מאוד מאוד מובן. אבל הרמב״ם לא מסביר ככה. ומשמעות זאת, זאת אומרת המשמעות של יציבות, הם דבריו יתעלה אל משה, ואתה פה עמוד עמדי. זה בסוף, זה מה שקטענו, ואתה פה עמוד עמדי. ואחר כך הוא מביא, אנוכי עומד בין השם ביניכם, זה גם בהבנה הזאת. אז ברור למה הוא שינה את הסדר. אם אתה רואה את הפסוק ואתה פה עמוד עמדי, אנוכי עומד בין השם ביניכם, אתה מבין מה הבעיה? מתווך, כמו שהסברנו. מה הרמב"ם אומר, אתה לא יכול להגיד ואתה פה עמוד עמדי שהוא מתווך, אי אפשר להסביר ככה. וזו אותה מילה. אז יש בזה משמעות אחרת. מה המשמעות? יציבות. משהו שנשאר. לכאורה זה לא מובן, אני שם,
מתן תורה, זה מתן תורה, הוא בא ו... אבל אם אנחנו מסתכלים בפסוק הבא, אנחנו נבין שבאמת זה כמו שהרמב״ם מסביר. כן. אומר רב אחי, בני ישראל אמרו למשה רבינו, אנחנו לא יכולים לשמוע השם ישירות אלינו. ויהי כשומעכם את הקול מתוך החושך בהר בוער באש, ותקומון אליי כל ראשי שבטיכם וזקניכם, ותאמרו הנה ראנו השם אלוקינו את כבודו ואת כבודו ואת קולו שמענו מתוך האש. היום הזה ראינו כי דבר אלים את האדם וחי, ואתה למה נמות וכולי, קם אתה ושמע את אשר יאמר השם אליך, ואל תדבר אלינו את כל אשר ידבר השם אלוקינו אליך ושמעת ועשינו, וישמע השם את כל דבריכם וכולי. ואז הוא אומר, מי ייתן אלוהים זה להם כל יראו אותי ולשמור את כל מצוותי כל הימים, ומנית להם ולבניהם לעולם. לך, אמור להם, שובו לכם לעולכם. תחזור הביתה, תמשיכו את החיים שלכם. אתם, זה גם דרך נקייה, אתם יכולים לחדש את החיי אישות שנעזך במשך 3 ימים. ואתה פה עמוד עמדי, אתה משה ראשון, אתה לא חוזר, אתה פירוש נקרא בפסוק, אתה פה עמוד עמדי, כן? אתה לא חוזר לחיי אישות, אתה תמיד קשור אליי, כן? ואז תראו מה שהרמב״ם כותב, ללכות לסודי תורה, אותו רמב״ם, ממש, כן? כל הדברים שאמרנו הם דרך נבואה לכל הנביאים הראשונים והאחרונים, חוץ ממשה רבינו רבן של כל הנביאים. ומה יפגש בנבואת משה לשאר כל הנביאים? אז הוא מסביר להם, זה בחלום וזה בדיבור ישיר וכולי וכולי, כן? אחר כך הוא אומר לנו, כן? עוד בין כל הדברים, כל הנביאים אין מתנבאים בכל עת שירצו. משה רבינו אין אוקיי, אלו כל זמן שיחפוץ רוח הקודש לא בשתום ונבואה שורה עליו. ואין לו צריך לכוון דעתו ולהזדמן לה, שהרי הוא מכוון ומזומן ועומד כמלאכי השרת. לפיכך מתנבא בכל עת, שנאמר, עמדו ושמעם היצב יהשם לכם. ובזה הבטיחו האל שנאמר, לך, אמור להם שובו לכם להילחם, ואתה פה עמוד עמדי. זה לא פירוש שפי אחי ופלא, זה ההבדל בין נבואת משה רבינו לכולם. זה משה רבינו הוא קרוב אל השם, הוא חצי מלאך משה רבינו. זה הדבר. עכשיו לפי זה, אכן הרמב״ם פה מביא קודם קראת הפסוק, ואתה פה עמוד עמדי. אז אנחנו מבינים, וואי, הפירוש של הרמב״ם יפה מאוד. ואז אנחנו צריכים להביא את הפסוק בתחילת הפסוק. אנוכי עומד בין השם וביניכם, שאנחנו אמרנו שזה עניין של מתווך. אומר הרמב״ם, אתה רואה מה שכתוב בסוף הפרק, המין העמידה, כן? יכול להגיד, אני, כמו שכתוב פה, אמני ישראל אמרו לו, כן? אמרו לו, קחה ואתה, ושמע את כל אשר יאמר השם אלינו, ואת תדבר אלינו את כל אשר ידבר השם. יכול להגיד, אנוכי, אספר לכם מה שהשם אומר. מה זה אנוכי עומד? אז הוא לא מסביר הרמב״ם מה הכוונה פה. אבל נראה שיש פה איזשהו, זה באמת קשה, ראיתי שם המפרשים של הרמב״ם, הם מפרשים את הפסוק הראשון, הפסוק הזה, לא מסבירים אותו, למה הרמב״ם, מה הכוונה. באמת זה קשה, מה הכוונה? כי בכל זה מתווך. אלא שבאמת, משה רבינו לדורי דורות, כן? הוא האיש דרכו, אנחנו קיבלנו את התורה. זה לא משהו שהוא זמני, שבאותו רגע הוא הבהיר לבני ישראל, לא יהיה לך כבד אביך ואת אמך, הם לא יכלו לשמוע, אמר להם כבד אביך ואת אמך. כל התורה כולה וכל הדורות כולם, עם זה אנחנו מקבלים אותו, בזכות משה רבינו, שזה לנצח,
שמשה רבנו הוא האיש שהיה קרוב לאלוקים ושנתן לנו את התורה, והוא המתווך הנצחי בינינו ובין, ובין השם יתברך. אנוכי עומד ביניכם, זה לא עכשיו אני עומד ביניכם ובין השם, זה תמיד אני עומד ביניכם ובין השם. ככה נראה לי לסיים את הפרק שלא סיימנו שבוע שעבר. עכשיו אני אקרא לכם את הפרק י"ד. וזה פרק פלא. וכל המפרשים שואלים מה הפרק הזה עושה. זה כמעט כל פעם יש לנו, הוא עושה לנו הפתעות הרבה. על מה אנחנו מדברים? בעיית הגשמה, זה הפשט בכל הדברים. מדבר על מילה אדם, שהמילה אדם לא השתמשו בו לשם. הוא מסביר אותה בשלוש דרכים, מילה אדם, בלי קשר להשם יתברך בכלל. אז מה עושה הפרק פה? אז יש מפרשים שרצו להסביר, זה קשור מילה אדם שכתוב ביחזקאל, בראיית המרכבה, אבל דוחים את הפירוש הזה, כי אין בו שום רמז פה בפרק הזה. אני אקרא את הפרק, השם המשותף. שם משותף זה מילה שיש לה כמה משמעויות. אדם הוא שמו של אדם הראשון. שם נגזר, והוא נגזר, כפי שאומר הכתוב, מן האדמה. אדם זה אדם הראשון. שהקדוש ברוך הוא עשה אותו מן האדמה. יש הוא שם המין. אדם זה האנושות. כמו בפסוק לו, ידון רוחי באדם, זה בפרשת סוף ראשית, אני כבר לא יכול לסבול את האדם, זה לא אדם הראשון, זה לא אדם כזה, זה האנושות. מי יודע רוחה, רוח בני האדם בקהלת. ומותה האדם מן הבהמה אין, אין הבדל בין מן האדם לבהמות. תגיד, זה בני אדם, אבל בגדול זה ככה. ויש הוא שם להמון, כלומר לפשוטי עם, זולת המיוחדים. לפעמים המילה האדם בא להגיד לנו באיזה בני אדם מדובר. יש אנשים גדולים וחשובים, אנשים פשוטים. גם בני אדם, גם בני איש, כתוב בתהילים. אז בני אדם זה אנשים פשוטים, בני איש אנשים חשובים. משמעו שלישי זאת, ויראו בני אלוהים בתמונות האדם, אכן כאדם תמותו, אתם תמותו כמו אנשים פשוטים, ויראו בני אלוהים בתמונות האדם, שהאנשים החשובים, הם ראו את תמונות האדם והתחתנו איתם. מה הפרק הזה? מה אנחנו דייתו? זה באמת חידה, חידה. אז ראיתי את הרב אבינר, ראיתי את הרב צדנו, כולם מסבירים פירושים יפים. ואני אביא אתכם מה שהקדיקנתי גם הרב מלא, הסבירו כל אחד בדרך שלו. אני אגיד לכם, נראה לי קודם כל מבחינת הפשט. יש כן קשר לבעיה של האנשה. וזה פסוק אחרון, לפני האחרון. ויראו בני אלוהים את בנות האדם. מסביר לנו הרמב״ם שאדם זה אנשים פשוטים. אם אתה לא יודע שאדם זה אנשים פשוטים, הפסוק לא מובן. כי מה זה בני אלוהים? מלאכים? לא יכול להיות. הם לא רואים. הרמב״ם לא חושב שיש גשמיות במלאכים. הקדוש ברוך הוא בעצמו, הבנים של הקדוש ברוך הוא, בלתי אפשר להגיד דבר כזה. אם כן, מה הכוונה בני אדם? ויראו בני אדם, עוד בני אדם. מה החידוש? אבל אם אתה מבין שבני אדם זה אנשים פשוטים, אז בני אלוהים זה אנשים חשובים. זה אנשים חשובים. זאת אומרת, אנשים שהם קרובים למשה רבנו. אנשים שהם, לא כמו משה רבנו כמובן, אבל אנשים רוחניים שקצת מתעלים על הצד הגופני, החומרי שלהם, זה הכוונה
בני אלוהים. וזה פירוש מאוד קרוב לפירוש של הכוזרי לפסוק הזה. הכוזרי מסביר, ויהיו בני אלוהים בנות האדם, ולקו נשים כוחות אשר בחרו. כן? זה היה באנשים עם העניין אלוהי. היינו אומרים היום, זה נישואי תערובת. כן? יהודי מתחתן עם גויה, יש לו עניין אלוהי, מתחתן מי שאין לו עניין אלוהי, וזה מוריד את הכל. הרמב"ם מסביר באותו דבר, ויהיו בני אלוהים, זה אנשים החשובים, החשובים מבחינה רוחנית, הם התחילו להידרדר, היו בני אלוהים את מלואות האדם, ועשו, ועל זה נאמר, אכן קדם תמותו, אין לכם עולם הבא, אין לכם רוחם, נהיים, אתם כבני אדם שאין להם אנשים הפשוטים. אבל כמובן שפירוש זה הוא מאוד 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 חלקי. כי הוא נגיד שכל הפרק בא להסביר את המילה בני אלוהים, כשהוא כותב שההסבר במילה אדם זה בהחלט לא מספיק. אז זה פירוש שאני חשבתי, לא ראיתי אותו כתוב במפרשים, אבל יש לו איזשהו מקום קטן לומר את הפירוש הזה, זה בסדר, אין? אותה, אבל זה ודאי לא מספיק להסביר את כל הפרק. ברוך אתה, אדוני, אני מלך העולם שהכל נברא. אז ככה, אברבנאל, הוא מסביר שהפרק הזה קשור לסוף הפרק הקודם. בדיוק לסוף הפרק הקודם, מה ראינו? ראינו את משה רבינו, שהוא במדרגה מאוד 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 גבוה. וגם ראינו פסוקים, זה מאוד מעניין מה שהוא אומר, ראינו שאלוהים מדבר את האדם בחי. זאת אומרת, יש פה דבר גדול ועצום. הקדוש ברוך הוא מדבר בני האדם, זה פעם אחת בהיסטוריה, הנביאים, משה רבינו, זה כל הזמן, נביאים בכל דור ודור, בכל דורות שיש נביאים וכו'. אבל היה, המציאות הזאת, שהקדוש ברוך הוא מדבר בני האדם, היא קיימת. אחרי שאנחנו דיברנו על משה רבינו, שהוא המתווך, או יותר נכון, שהוא תמיד עם השם יתברך, אנחנו מסבירים לנו שיש בני אדם סוגים אחרים, ברמה פחות גבוה, אבל, וזה אנחנו נהיה בקשר עם הפרק הבא, כי אנחנו כפי דעתי הפרקים הכל מקושרים, אבל תדע לך שיש מישהו שיש לו תפקיד להעביר את דבר השם לאדם. אני רוצה פה לצטט קצת את הרב טולדנו, שמאוד אני אוהב את הפירושים שלו. הוא אומר, זה לא נכון לומר שהפרקים האלה עוסקים באלוקים. מההתחלה. הם עוסקים באמת באדם. עוסקים באדם, יש פרקים מפורשים בהתחלה. הפרק הראשון, בצלם אלוקים עשה את האדם. אז אתה יכול להבין אותו, שרוצים להסביר, או זה עושה אלוקים כמו בן, כמו משהו גשמי. ואתה יכול גם להבין שהכוונה הייתה להסביר מה זה אדם, וככה פירשנו. פירשנו המילה על עולה, יורד, שזה בא תמיד לדבר על הקשר שיש בין אלוקים ואדם. אז אחרי שראינו שיש אדם כזה גבוה, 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 יש אנשים מאוד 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 נמוכים. תחשבו שהשם זה, הקדוש ברוך הוא, זה לא מעניין אותם אותו, אנשים האלה, כן? יש שאנחנו נמצאים בחלק שלישי, נדבר על ההשגחה. כותב הרמב״ם באמת, השגחה, יותר שבן אדם גדול, יש לו השגחה יותר גדולה. אבל זה טעות לחשוב שהרמב״ם סובר שאין השגחה לסתם אנשים, יש פחות השגחה. זאת השגחה תלויה במדרגה, אבל יש השגחה, יש התעניינות,
ובשביל זה, כדי להבין את הפרק הזה ממש, אנחנו נלמד את הפרק הבא. ובפרק הבא אנחנו מבינים שוואל, יש נביאים שיש להם תפקיד לעשות קשר בין אלוקים והאדם. אנחנו ראינו את המילה עולה ויורד לגבי השם. עולה שהוא יורד, שהוא מתקרב לאדם, זה מי זה היה? זה היה נביאים, נותן נבואה. עולה, מפסיק את הנבואה ממנו, אחר ככה הסברנו. עכשיו אבל מה נעשה? יש אנשים פשוטים. איך נעשה שיקבלו אור השם? יש נביאים. ואני אקרא את הפרק תדבר, ואז נסביר. בסדר? כי הפרק, נעשה כמו שעשינו שבוע שעבר, שראינו שהפרק י"ב, ראינו את הקושי של פרק י'. אז אנחנו פה רואים שאתה רואה ביחד, אז הדברים מובנים יותר. ניצר או יצר, אף שני שורשים האלה שונים, המשמעות לנו לחי יחד בכל התיותיהם. שם זה משותף. זאת כמה משמעויות למילים האלה. יש משמעות של המידה זו גופה, ותתצב אחותו מרחוק. התייצבו מלכי ארץ, יצאו ניצבים. יש שהוא משמעות של קביעות והתמדה, התמדה. דברך ניצב בשמיים, כלומר קבוע ומתמיש, גם השם לא תשתנה לעולם. כל מה שנאמר משם זה כלפי הבורא, משמעות הזאת, הבורא, אין הכוונה שהוא עומד כמו אני שעומד על רגליים שם, אלא הכוונה שהוא תמידי ונצחי. כלומר, על הסולם אשר קצהו הראשון בשמיים, כן, משמעות זאת, והנה השם ניצב עליו. אז הוא מדבר פה על חלום יעקב. חלום יעקב, מה הוא רואה? והנה השם ניקח את הפסוקים. שוב, אנחנו נראה איך הרמב"ם מסביר את הפסוקים האלה. אבל הפעם הוא מסביר אותם אחרת ביד החזקה. ולא הצלחתי להגיד, או שהוא חזר בו, או אני לא יודע מה. לא הצלחתי להסביר. כן. וישכם במקום, הוא יעקב אבינו, והיה חלום, ונסולם מוצב ארצה וראשו מגיע השמיים, והנה מלאכי אלוהים עולים ויורדים בו, והנה השם ניצב עליו. ויאמר אני השם אלוקי אברהם אביך כי יצחק הארץ אתה שוכב עליה לכן תננו זריך. תדע לך שההבטחה הזאת היא לתמיד השם ניצב עליו. ככה מסביר הרמב״ם. והיה השם ניצב עליו קבוע מתמיד עליו. כלומר, אז הוא אומר השם ניצב עליו וזה על הסולם. וכך הוא אומר. ובו מטפל ועולה כל מי שעולה עד שהוא משיג בהכרח את מי שעליו, מכיוון שהוא קבוע ומתמיד בראש הסולם. וברור שמה שאני אומר עליו הוא הדרך המשל הזה שהומשל. ומלאכי אלוהים הם הנביאים אשר נאמר עליהם בבירור, וישלח מלאך. ישלח מלאך זה משה רבינו. ויד מלאך השם מן הגלגל אל הברכים זה מלאך זה נביא. אז מסביר הרמב״ם, הפסוק הזה, שהוא רואה מלאכים עולים ויורדים בו, רואה יעקב במבואה שלו, אלוהים ניצב על הסולם, זאת אומרת, מה שאתה רואה זה לתמיד זה לנצח, ואתה, זה הראייה, אני חושב שזה מתכוון על הנבואה שכתוב אחר כך, שהארץ שלנו זה לתמיד, זה לנצח, וישתנה. ובא ואומר לנו, יש פה מלאכים עולים ויורדים בו. אומר הרמב״ם, כתוב עולים ויורדים. אם זה היה מלאך, מה היה צריך להיות כתוב? מלאכים? איפה נמצאים המלאכים? למעלה, הם יורדים. למעלה, יורדים ועולים.
כתוב עולים ויורדים. אם כן, זה לא מדובר על מלאכים. כי אם זה היה מלאכים, זה היה צריך להיות כתוב יורדים ועולים. רש"י גם ירביש את הקושיה הזאת, המדרש. ומה המדרש אומר? מה רש"י מסביר? למה באמת כתוב עולים ויורדים שזה מלאכים? למה כתוב עולים ויורדים? ללעבוד את התורה. אתם זוכרים? יש, זה לא אותם מלאכים. זה מלאכי ארץ ישראל שעולים, ומלאכי חוץ לארץ שיורדים. ככה מה שמסביר. מלאכי ארץ ישראל ליוו אותו לגבול, הם עלו, אחר כך יורדים מלאכי חוץ לארץ. יש רעיון מאוד עמוק, דברי רש"י. דברי רש"י שההשגחה בארץ, והשגחה בחוץ לארץ, היא לא אותה השגחה. זה, אני חושב שזה ככה בסתום, ואני ככה אני מפרש בספרי ביצע, אני לא קראתי היום לפני השיעור, אני לא זוכר, אבל אני מניח שזה ההסבר. אבל הרמב"ם מסביר אחרת, הוא מסביר שזה מדובר בנביאים, הנביאים נמצאים למטה, הם עולים למעלה, זאת אומרת, אז יש עולים למעלה, הם לא עולים, אבל הם מתעלים. הם במדרגה, הם עולים במדרגה מאוד מאוד גבוהה, הם מתנתקים מהמצב הגשמי שלהם, להתקרב אל השם יתברך. מה מושלם דברו עולים ויורדים? העלייה לפני הירידה. כי אחרי העלייה והגעה אל שלב ידוע של הסולם, זאת אומרת, על איזה מדרגה בן אדם מצליח להגיע, תבוא הירידה עם מצב שקיבל להנהיג את אנשי הארץ וללמדם. מלאכים עולים ויורדים ויורדים, יש אנשים שיתעלו ויקבלו את דבר השם ויביאו אותם לבני ענב. מי זה הבני ענב? אנשים הפשוטים שראינו בפרק י"ד. אנחנו עוסקים בקשר בין אלוקים ואדם. מסביר לנו הרמב"ם, זה דרך הנביאים, דרך הצדיקים נגיד היום. דרך הנביאים, הם עולים אל השם יתברך ויורדים ומביאים את דבר השם לעולם. אנחנו, הפילוסופים, יכולים להגיד דבר כזה? לא יכולים להגיד דבר כזה. לא מאמינים בנבואה, אין בזה. מי שחושב שרמב"ם הוא פילוסוף, הוא אנטי-פילוסוף מהתחלה עד הסוף. הוא מאמין. מאמין, לא יכול להיות פילוסוף, כן, פילוסופי, לא מאמינים. ואנחנו נראה בסוף החל האמור, כשהוא מדבר בכבוד על אריסטו, מה הכוונה? איזה לא, אנחנו צריכים להסביר את הכל. אז לפי זה, אנחנו ממש מבינים טוב את הפרק י"ד. י"ג נתון ראינו על משה רבנו, שבמצב תמידי נמצא אל השם ונתן לנו את התורה, ומבחינתנו הוא התורה כמו שרבנו, התורה שנרצה, התורה שבעל פה, זה תמידי וזה נצחי וזה בזכות כמו שרבנו. אחר דיבר איתנו, אתם יודעים, בני אדם, פעם אחת הם שמעו דבר השם, ישירות. זה היה למטה, לקחו, שמעו לכם לאורך, מה נעשה? איך יקבלו דבר השם? יש את הפרק ט"ו, מלאכי אלוהים עולים ויורדים בו. מלאכי אלוהים זה הנביאים שמתעלים אל השם ומביאים דבר השם לאדם. הקושי שיש לי, שביד החזקה הרמב״ם גם מביא את הפסוק הזה, אבל מפרש אותו אחרת. מאוד מעניין, הבאתי את הדברים. הדברים שמודים לנביא במראה הנבואה דרך משל מודים לו. זה הבדל בין משה רבינו. משה רבינו מדברים איתו ישירות, לנביא דרך משל מודים לו. ומיד יחכים בליבו פתרון המשל במראה הנבואה וידע מהו. אבל הוא מבין מה נמשל. ספק. כמו הסולם שראה יעקב אבינו, ומלאכים עולים ויורדים בו, והוא היה משל למלכויות ושיבודה. פירוש אחר לגמרי. וכמו החיות שראה יחזקאל, וסיר נפוח ומקל שקט שראה ירמיהו,
ומגילה שראה יחזקאל, ואיפה שראה זכריה, וכן שאר הנביאים, מהם אומרים המשל ופתחונו כבואנו, יש שם אומרים הפתרון בלבד, והם אומרים המשל בלבד ולא פתרון, כביצע דברי יחזקאל וזכריה, וכולם במשל בדרך ידע הם מתנבאים. אומר לנו הרמב״ם, בפירוש אחר לגמרי, על עולים ויורדים. אז אני לא יודע אם הוא חזר בו בפירוש, או שזה רמות שונות של פירוש, כן? אני לא יודע, או שיש אפשרות לשלב בשני הפירושים, לכאורה זה שני סוגי פירוש לגמרי שונים, אז אני לא יודע. רק רציתי להביא לכם שהרמב״ם פירש אחרת, וזה, כמו בהתחלה ראינו שפירש בדיוק אותו דבר, לגבי פה אתה עם המועד עם הדין. פה הוא מפרש אחר. יכול להיות שהוא חזר פה, יכול להיות. זה אפשרי, או שזה עוד פירוש אפשרי. פה הוא רצה לשים את הדגש, יכול להיות, יש פה כמה משמעות לפסוק. אז הוא רצה פה לשים את הדגש על להסביר שיש משל ונמשל. אז הוא מסביר שיש פה משל על הדברים ויש נמשל, שזה המלכויות. אצלנו הוא בא להסביר לנו משהו אחר, יותר עמוק, יותר גדול, שמה שרואה יעקב אבינו זה איך יש קשר בין אלוקים לאדם, הוא אומר לנו דרך הנביאים. אז ראינו כמו בפרקים הקודמים שכשעוסקים במילים של התורה שנראה כאן עכשיו כל מיני דברים כאלה, הרמב״ם מסביר לנו את הדברים, פירוש נפלא של התורה, ולא רק פירוש נפלא של התורה, להסביר לנו מה קורה ביחס בין אלוקים לאדם. זהו רבותיי בשביל היום. אפשר שאלה? כן, בטח שאפשר שאלה. אפשר להגיד גם שעד עכשיו כאילו ראינו, עשינו, הורדנו את ההנשה כאילו מאלוקים, אולי פה בפרק הדיון הוא עושה הפוך, הוא מוריד את האלוקים. זה שלא חשבו שהאדם הוא אלוקים אולי. עכשיו הוא עושה משהו פרק על האדם, שעד עכשיו אמרנו שאלוקים הוא לא כמו בן אדם תיזהר, ועכשיו יש פרק על בן אדם תיזהר, אבל בן אדם גם הוא לא כמו אלוקים, הוא לא... כן, אז האמת היא, יש סתם דברים כאלה שכתובים בפירוש של הרב טולדנו. ראיתי בפירוש של הרב אבינר, הוא מדבר על הפרק י"ד, הפרק י"ד בא להגיד לנו שיש היררכיה. תדע לך שיש היררכיה. יש קושי בבני אדם להסכים שלא כל בני אדם שווים. אנחנו רוצים שוויון. כולם אותו דבר. אז הפסוקים האלה באים להגיד לנו שתדע לך, נבואת משה רבינו זה נבואת משה רבינו, זה גדלות, זה מדרגה שאין לכולם. וכך הוא עושה את ה... את הקשר בין פרק י"ד לפרק י"ג. זה מה שהצלחתי היום להסביר בפרקים הקשים האלה. תודה רבה. יש שאלה או משהו?